סמל ברנץ' אברהם, גדוד נמר. אברהם משרת כלוחם בגדוד נמר כשנתיים. טרם גיוסו היה פעיל מאוד בעידוד הגיוס לחיל התותחנים ביוזמתו האישית. אברהם חייל איכותי, יוזם ומשקיע בתחום מערבי הסוללה, אהוד ואהוב בקרב חיילי הגדוד, כאשר ערך הרעות מוביל אותו. חייל מקצועי המבצע עבודתו באופן איכותי וראוי לציון. סמל ברנץ' אברהם. לא טיוויתי מסירותם של אנשי המילואים, אשר בשעת קריאה, תוך זמן קצר, עוזבים את העורף